ואנחנו מתחילים תשע שורות מסוף העמוד הקודם. עומר רבי יהודה עומר שמואל לולב שבעה. על הלולב אנחנו מברכים שבעה ימים כל יום ויום. וסוכה יום אחד. ביום הראשון מברכים וגמרנו. מה הייתה? מה? לולב דמפסק אל לילות מימים. אז כל יום מהמצווה הבאה פן נפשו. לכן מברכים על כל יום ויום. סוכה דלום לא מפסק אל לילות מימים. כולו שבעה כחד יום מאריך הדמו. כך סבר שמואל. ורבי בר ברכונה אמר רבי יוחנן סוכה שבעה ולולב יום אחד. מי תמא סוכה דאורייתא שבעה. כל יום מברכים. לולב דרבנן סגי ליהם אחד יום המספיק שמברכים ביום הראשון. כי עתר רבין אמר רבי יוחנן אחד זה ואחד זה גם לולב וגם סוכה שבעה. אמר רבי יוסף נקוד דרבי בר ברכונה בידך. שמה? שסוכה שבעה, לא כמו שמואל. למה? דקולו אמרוי, שאומרים בשם רבי יוחנן, קיים מקו עושה. הם מסכימים שעל הסוכה מברכים שבעה. גם רבין הסכים איתו. דכולו אמרוי, קאים מקו עותה בסוכה. מיתווה. שואלת הגמרא, קושיאה מאברייתא. העושה לולב לעצמו, בערב יום טוב, אומר ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. נטע לא לצאת בו מחר, אומר ברוך אשר קידשנו במצוותיו הצבענו על נטילת לולב. ואף על פי שברך עליו יום ראשון, חוזר וברך כל שבעה. זו קושייה אחת שרואים כאן שלולב מברכים שבעה. נמשיכה הברייתא ואומרת, העושה סוכה לעצמו, אומר ברוך שהחיינו וקיימנו וכולי. נכנס לי אומר אשר כי נשארנו במצוותיו הצבענו לשבע סוכה. וכיוון שברך יום ראשון שוב אינו מברך. קש על אולב על אולב. שרואים פה שמברכים על אולב שבעה ימים קשה על המן דמר שאמר למעלה יום אחד. קש על סוכה סוכה, שפה רואים שמברכים על הסוכה רק ביום הראשון. משליימל אולאו על אולב לא קשה, כאן מזמן שבית המקדש קיים. מברכים כל יום. כאן מזמן שהיית בית המקדש קיים מברכים רק ביום הראשון. לפי המדאמר שמברכים ביום הראשון. אלא סוכה סוכה קשיא, טענו העיד את תמיא. פילין, כל זמן שמניחן מברך עליהם דברי רבי. תראה מה הכוונה כל זמן. החכמים אומרים אינו מברך על השחרית בלבד. אז הגמרא באה ומבינה שזו אותו מחלוקת. לפי רבי, גם על הסוכה מברכים כל יום ויום, כל פעם ופעם. אבל לפי חכמים, בתחילת הסוכה, בתחילת השבוע, מברך פעם אחת על כל השבוע, כמו התפילים. "אטמר אביה אמר ילכתא כרבי, ורוב אמר ילכתא כרבנן. אמר רב מורי ברו לבא חזין אלי לרובה בעצמו דלא אביד כשמעתי. אלא כן היה מברך, כמו רבי. אלא מקדים וקאי ואי לבית הכסאי בבוקר, ונאפי קומש ידי, היוצא ונוטל ידיים, ומלך תפילים ומברך". ואחר כך, וכי אי זימנה אחינא, אם היה צריך אחר כך עוד פעם להתפנות, היי לבית הכיסא, ונפיק, ומה שיודע, ומנח תפילין, ומברך. ועננה מקרא בהבדילנו ומברכינן, גם כן לגבי הסוכות, כל שבעה. אמר מר זוטר אלה לרב פפיד, וכל אימת דמנח תפילין, מברך. אפילו כמה פעמים באותו יום. רבנן דבי רבשי כל אימת דמשם שבהו שהם היו ממשמשים בתפילין, כי יש מצווה למשמש בתפילין, אשר מחייב אדם למשבש בתפילין כל שעה, קל וחומר מציץ, מברכה. יש כאלה שאומרים שזה היה כל פעם שהיו מבינים שזה זז להם מהמקום. אמר רבי יהודה רמל שמואל מצוות לולב כל שבעה, כל השבוע מברכים. רבי ישוע בן לוי אמר יום ראשון מצוות לולב, מכאן ואילך מצוות זקנים. זאת אומרת לא מברכים. רבי יצרוק אמר כל יום המצוות זקנים. ואפילו יום ראשון, הגמרא שואלת, איך יכול להיות? מה כל יום? בוא קיימלנד יום ראשון דאורייתא. הימי בר מיום ראשון. נו, אז יאחי, מה הוא בא להגיד? שיום ראשון מברכים וכל שאר רבים זה מצוות זקנים? היינו, ורבי שועה בן לוי, אתה צודק, הימי וכן אמר רבי צרוק. ואף רב סבא כל שבעה מצוות פדולה. ואמר רב חייב הראשי, אמר רב המדליק נר של חנוכה צריך לברך. רבי יומיה אמר הרועה נר של חנוכה צריך לברך, מה אם מברך אמר רבי יהודה יום ראשון המדליק מברך שלוש ברכות, איזה שלוש? שהחיינו להדליק נר ושעשה נסים, הרועה שהוא לא מברך להדליק, מברך רק שתיים, שהחיינו ושעשה ניסים. מכאן ואילך מדליק מברך שתיים, כי הוא כבר לא מברך שהחיינו, והרועה מברך אחת, אתה רואה שכל יום מברכים, ומה אם מברך ברוך אשר כנשאנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה, והיכן ציוונו מלא תסור מדברי החכמים, רב נחמן בריצרוק אמר שאל אביך ויגד לך. רב נחמן בריצרוק מתנה לו באדיה, לא רק לעניין חנוכה, אלא כאן אמר רב, כל שבעה מצוות לולב. אנחנו מברכים שבעה גם על הלולב וגם על הסוכה. תונו רבונון, העושה סוכה לעצמו אומר ברוך שהחיינו וכולי. נכנס לשבע אומר ברוך אשר כדי שאנו וכולי. הייתה עשויה ועומדת. הוא לא בנה עכשיו סוכה, יש לו סוכה שהוא בנה אותה לשם צל, בשביל פרק גבולה יפה ככה. אם יכול לחדש בדבר מברך. ואם לאו, כשיכנס לשבע, לשבע מברך שתיים. אמר רב אשי חזינא לרב כהנא דקאמר לאו לכולו הכוס דקידושה. על הכוס של הקידושה מברך גם לשבע סוכה וגם את אשר יענו. רבונו רבונו היו לפניו מצוות הרבה. למשל, יש לפניו מצוות ליטול לולב, לשם הסוכה, להניח תפילין, להתעטף בתסיסית. ארבע מצוות. אומר ברוך אשר כדשבנו במצוותיו הציוונו על המצוות. רב יהודה אומר מברך על כל אחת ואחד בפני עצמה. אמר רב זי ותמר, תמר רב חנין למרפופי, נכסה כרב יהודה. ואמר רב זי ותמר, תמר רב חנין למרפופי, מיתם ולרבי דודכתי ברוך השם יום יום. מה הכוונה יום-יום? וכי יום. ביום מברכים אותו, בלילה אין מברכים אותו, אלא בא לומר לך בכל יום ויום, תן לו מעין ברכותיו. רש"י אומר, של שבת, מעין שבת, של חול, מעין של חול, של יום טוב, מעין של יום טוב, מעין המאורע. אוכנה בכל דבר ודבר, תן לו מעין ברכותיו. ולא מברכים ברכה אחת כוללת. ואמר רב זעיר רבי תמר רב חנין רב פופה, בואו ראה, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. מידת, מידת בשר ודם, כלי ריקן מחזיק, הוא יכול לקבל דברים חדשים, אבל כלי מלא אינו מחזיק מה שתוסיף. אבל מידת הקדוש ברוך הוא בדיוק הפוך. מלא מחזיק, ריקן אינו מחזיק, שנאמר, והיה אם שמוע תשמע. זאת אומרת, אם שמוע, אם אתה מתרגל לשמוע, אז תוכל ללמוד ולהוסיף. ואם לאב אתה לא מתרגל, לא הייתי את האוזן מילדותך לשמוע, לא תשמע. דבר אחר אם שמוע בישן, אם אתה רוצה לחזור על הלימוד הישן שלמדת, תשמע בחדש. ואם יפנה לבבך, אתה רוצה להתייאש על כל מה שלמדת, שוב לא תשמע. אמרנו שמיד התינוקות שומטים ואוכלים את האתרוגים. אמר רבי יוחנן, אתרוג בשביעי אסור. ביום השביעי של סוכות אסור, האתרוג אסור, הוא מוקצה. בשמינים הוא טעו. סוכה אפילו בשמיני אסור. הגמרא כבר תפרש. ורישלוקי שאמר את רוג אפילו בשביעי נע מברר את הגמרא במייקו מפלגה. מר סבר, למצוותה התקצאי. הוא הקצה את האתרוג למצווה, וברגע שהוא גמר לקיים את המצווה ביום השביעי בבוקר, נגמר. תקווה מותר. ומר סבר לכול היום ההתקצאי. היא. ולכן כל היום השביעי זה עדיין אסור. אייט ורישלוקי של רבי יוחנן. קראנו במשנה, מיד תינוקות שומטים את לולביהם ואוכלים את רוגיהם. מה ילהבו הדין לגדולים, רואים שאפשר לאכול את זה, זה לא מוקצה. לא. תינוקות דווקא. ששל התינוקות לא מוקצה כל כך למצווה. איקד אמרי תביא רבי יוחנן לריש לוקיש. מיד התינוקות שומטים את לולביהם ואוכלים את רוגיהם. אז מדייק רבי יוחנן, תינוקות עם גדולים, לא. רואים שזה מוקצה. יענה ריש לקיש ויגידו, הדין אפילו גדולים. ואי דתני תינוקות, אוכי דמינטק תני. אמר לו רבי פופר לאביי, לרבי יוחנן, שהוא סובר שהאתרוג הוקצה לכל היום. מה ישנה סוכה שאסורה ביום השמיני? מה ישנה אתרוג שמותר ביום השמיני? אמר לו, סוכה דחזיה לבין השמשות של מוצאי שביעי בכניסת שמיני, למה זה ראוי? דהי תרמלי סעודתה בדיוק עכשיו. איפה הוא צריך לאכול אותה? בה היא מתה בגאווה בתוך הסוכה ומיכל בגבה. לכם, התקצה אלה בין השמשות. ומתוך ומגודי התקצה אלה בין השמשות של היום השמיני. התקצה אלה כולו יולמה. לכולה יום עד אבל אתרוג, דו לא חזי לבשן השמשות, כי הוא כבר קיים את המצווה של אתרוג. לא התקצה אלה בין השמשות. ולכם, ולא התקצה אלה כולו יום עד עד כאן הייתה שיטתו של רבי יוחנן. ולוי אמר אתרוג, אפילו בשמיני אסור. גם הוא נחשב שהוא היה מוקצה בבין השמשות. ועבו ידשמואל אמר אתרוג בשביעי עשו. בשביעי מותר. כמו רבי יוחנן. קם עבו ידשמואל בשיתוסי דה לוי והוא התחרט ואמר שאתרוג אפילו בשמיני עשו. קם רב זעירה בשיתוסי דעבו ידשמואל. שבשביעי מותר? שבשביעי האתרוג אסור בשמיני מותר. ואמר רב זעיר, אתרוג שנפסלה, אסור לאוכלה לא כל שבעה. אמר רב זעיר, לא ליקנא איניש הושענא לינוקה ביום אין טוב וקמא. אדם ביום טוב הראשון, לפני שהשתמש עם הלולב שלו בעצמו, שלא יקנה את זה לילד קטן, מה איתה אמר? לינוקה מקנא כאן, הוא יכול לקנות מדרבנן, אבל הקנו יהיה להקנות בחזרה, הוא לא יודע להקנות, לא מקנה. ואז הוא לא יחזיר לך את הלולב, וישתקר דקונאפיק בלולב שאינו שלו. ואמר רב זעיר, לא, ליה מאיניש ליהנוקא דיה יבנה לחמידי ולא יאיב ליה. אל תבטיח לילד שאתה תיתן לו משהו ובסוף לא תיתן לו. משום דעת אלא הגמורי שיקרי אתה מלמד אותו לשקר. שנאמר לימדו לשונה לדבר שקר. ובפלוג תעדי רבי יוחנן ורבי שמעון בן לוקי. מה שהם חלקו, האם זה הוקצה למצווה או שהאתרוג הוקצה לכל היום. יש בזה מחלוקת של עוד אמוראים, דהיטמא. הפריש שבעה אתרוגים לשבעה ימים. זה מה שהוא הפריש מראש. אמר רב, כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה לאלתר, אחרי שהוא גמר לשלמם שיכול לאכול. ורב אסי אמר, כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה למחר, ומה יקום יפלגה? אמר סבא, הרב סובר למצוותה התקצאי. אז ברגע שהוא גם גמר לעשות את המצווה, יכול לאכול. לא יכול. ומר סבא, כולו יום ההתקצאי. קצאי. דהית לנטרי יום. אנחנו שעושים יום טוב שני, איך יאבדינן. אמר רבי ככה, שמיני ספק שביעי. ביום הראשון של שמיני, שהוא עדיין ספק שביעי, אסור. שאי ספק שמיני מותר. מרימה אמר, אפילו שמיני ספק שביעי מותר. בסור עבדקא מרימה, להתיר. רב שישם רי לראבידי אביד כאבייה. והילכתה, אומרת הגמרא, כאבייה. at kan dafmen vov